זמן מנות, אמור והולכים, אבל הוא מאוד מרוצה מהעבודה שנעשית איתו באימונים פה. והנה, היום הוא מקבל הזדמנות, אבל כבר הוא מבצע פאול ראשון. כן, וביוקנן אמרנו עם הרגש. עד עכשיו לא מתבלבל. קופר, יופי לטיילר ביי, ומשם זה קל. ביי לשלשה. ביוקנן, מבטר. איזה ביוקנן. הוא גם אטלט אדיר, גם יש לו צעד ראשון יוצא מן הכלל, וטאץ'. אז הנה הפיק אנד רול עם קופר ומיינסי, והאסיסט בשאבל פס לביוקנן, חצי מרחק. אסיסט מספר 8. נמשיך לעקוב. 2 הפרש לציונה. 2.5 למעשה ביוקנן. סמית מציק לו, סמית. את עושה את העבירה. עכשיו עושה אותה, וביוקנן עוד מניח את השתיים. עכשיו הוא רצה לעשות את הפאול. נכון, על האיש הלא נכון, בתזמון הלא נכון. ג'יפיט כועץ על גלעד לוי, כי גלעד לוי היה צריך להתקרב יותר, תודה. רבע האחרון כבר בתנועה עם נועם יעקב. נחסם שם, וביוקנן רץ קדימה. עכשיו הוא אחד מול שלושה, ביוקנן, יורו סטפ. שק ביוקנן. וואו. הגענו להזדמנות שנייה בהתקפה, קרה משהו טוב, אומר אלעד חסין, תמשיכו להיות אגרסיביים לאופנסיב ריבאונד.